לפני שאני אתחילה, אני אספר לכם שזה מאוד מרגש אותי להיות פה היום. אני ממש, במקרה יצא, שממש לפני 7 חודשים, וממש כאן בבניין הזה, אני דיברתי פעם ראשונה על הפרויקט הזה, וזה ממש נחמד לי ששבעה חודשים אחרי, זה עדיין פרויקט שמעניין לי לדבר עליו, ואני מקווה שגם לכם לשמוע. וגם הייתה לי אז תוכנית, והתוכנית הצליחה, ואחרי שאני אסיים לספר לכם על הפרויקט, אני אספר לכם גם על התוכנית שלי ועל איך היא הצליחה. וזה קצת אנטיתזה לאחת הנקודות שהייתה לדניה להגיד, של כזה, רק התחלתן משהו, אל תרוצו לספר לכולם, אז לא, אז כן, ואחר כך. אז אני דליה גרצמן, אני היום חוקרת אלגוריתמים בוויה. הפרויקט שאני הולכת לספר עליו נקרא TeMS, אני קראתי לו TeMS, אני נורא אוהבת ראשי תיבות, זה Textual Math Solver, וזה 17 שורות קוד אם אני יודעת לספור, וזה פרויקט שעשיתי עבור חברת סימפליסיקו, שאני אספר עליה עוד מעט. חלק מהזמן שעבדתי על הפרויקט הייתי באינטרנשיפ בחברת סימטיקס, חברת קומפיוטר ויז'ן ממש מגניבה, והיום אני חוקרת אלגוריתמים בוויה, ועוד מעט הכל יתחבר. סבבה. אז מה זה TeMS? לפני מה זה TeMS, מה זה סימפליסיקו? סימפליסיקו זה סטארט-אפ בתחום ה-Edutech, Education Technology. יש להם אתר אינטרנט שהרעיון שלו זה כמו מורה פרטית למתמטיקה, אוטומטית, אונליין. זאת אומרת, תחשבו שיש איזו פונקציה שאתם כזה נאבקות איתה ולא יודעות מה לעשות איתה. אז אתם הולכות לאתר, נכנסות למחשבון, מכניסות את הפונקציה למחשבון באתר, והאתר ממש מדריך אתכן לאיך לגשת לבעיה הזאת, לאיך, לא רק את הפתרון, אלא ממש ללמד את השלבים של הפתרון, ולא רק את התשובה הסופית. איפה אני נכנסת לסיפור? לסימפליסיקו יש ויז'ן, שהיא אפשרות באתר לתקשר עם האתר גם בשפה הטבעית שלנו. זאת אומרת, נניח שאני החלטתי שיש לי 10 דקות לספר לכן על הפרויקט הזה TeMS, והכנתי 42 שקופיות, ואני לא חזקה באריתמטיקה, אז אני צריכה את העזרה של המחשבון באתר, שיגיד לי כמה זמן אני יכולה לדבר בכל שקופית. אז בשביל שהאתר יעשה את התהליך הזה של לקרוא את השאלה ולהסביר לי איך לפתור אותה, אחד הדברים שצריכים לקרות בדרך, זה שהאתר יבין איזה משוואה בכלל צריך לפתור. אז פה נכנס הפרויקט שלי, שאני עבדתי על הדבר הזה, של לקרוא שאלה מילולית במתמטיקה, ולהבין את המשוואה שצריך לפתור. ואני לא הולכת להעביר לכם 42 שקופיות ב-10 דקות, אז הקצב הולך להיות איתי ויתאים לכולם. לפני שאני הולכת לדבר על הפרויקט עצמו, אני רוצה לפתוח סוגריים ולדבר על מה זה Machine Learning. עכשיו, זה ממש על קצה המזלג. אני לא הולכת לעשות עכשיו קרש קורס ב-Machine Learning, אני רק רוצה לתת כמה מושגים כדי שיהיה לנו שפה משותפת לקראת ההמשך. אז מה זה Human Learning? נניח בתוכנה קלאסית, יש לי איזושהי בעיה שאני רואה צורה, ואני שואלת, מה זאת הצורה הזאת? אז אני בתור המפתחת צריכה לחשוב איזה תכונות קורות פה, איך אני יכולה להסביר למכונה, איך להבין איזה צורה זאת. אז אני אומרת לה, נניח, ספרי פינות, אם את רואה 0 זה עיגול, אם את רואה 4 זה מרובע. בסדר, תוכנה די פשוטה. מה קורה בעולם המשין לרנינג? בגדול זה למידה על ידי דוגמאות. זאת אומרת, עכשיו לא אני ממש כותבת את התוכנה שמבצעת את כל ההחלטות, אלא אני מכינה איזושהי מערכת של למידה, שאני יכולה להזין אליה הרבה דוגמאות. תראי, כל אלה עיגולים, כל אלה מרובעים. עכשיו אני נותנת לך צורה חדשה, תגידי לי מה זאת הצורה הזאת, ובתקווה היא תענה לי שזה עיגול פחות או יותר. אז זה היה Machine Learning על קצה המזלג, ועכשיו רשתות נוירונים על רגל אחת. שוב, אני פותחת סוגריים, קטונתי מלהסביר בדקה וחצי מה זה רשתות נוירונים, רק שיהיה לנו שפה משותפת להמשך, אני לא הולכת לרדת לרמה טכנית כזאת משעממת זה, מקווה. אז מה זה נוירון? זה שם של אנשים מתנסים ומתחכמים כשהם רוצים להגיד פונקציה. מה זה פונקציה? יש לי פה קלט, input, x, עכשיו זה זמן טוב שאני יכולה להסתובב ותראו את החולצה המגניבה שלי. אז יש לי קלט X ויש לי פלט Y. ויש לי כל מיני דוגמאות, אמרנו Machine Learning, יש לי דוגמאות שאני רואה בעולם. אז יש דוגמאות שאני רואה בעולם של נקודות שעבור ערך X מסוים אני מקבלת ערך Y מסוים.
אז אמרנו, אני לומדת על ידי דוגמאות, אבל בכל זאת, בתור מי שתכננה את המערכת, אני צריכה בכל זאת לכוון את המערכת, להגיד לה בכלל לאן להסתכל, אז אולי אני אומרת לה, תקשיבי, אני יש לי תחושה, בעולם יש פה איזשהו קשר ליניארי, או לא משנה, יש פה איזושהי פונקציה שממפה את X ל-Y, ואני אומרת לך פחות או יותר איך הפונקציה הזאת נראית, אני אתן לך מלא דוגמאות, אמרנו למידת מכונה, למידה על ידי דוגמאות, אני נותנת לך מלא דוגמאות, תחת ההגדרות שאני נתתי לך, תמצאי את הפונקציה הכי טובה שלדעתך הכי מתארת את הדוגמאות שראית. ואז נגיד היא מציירת את הקו הכתום הזה, ואז פעם הבאה שאני נותנת לה דוגמה של ערך X, היא מסתכלת בקו הכתום, אומרת זה הערך Y שמצאתי, ובתקווה הערך הזה כמה שיותר קרוב למה שקורה במציאות. אז אמרנו, נוירון, שם פנסי לפונקציה. מה זה רשת נוירונים? רשת של פונקציה. שוב, אנחנו בעולם של למידת מכונה, יש לי אינפוט, יש לי הרבה דוגמאות של שאלה ותשובה, לצורך העניין, שאלה X, תשובה Y, ועכשיו במקום לעבור פונקציה אחת, אני בונה כזאת רשת של מלא מלא פונקציות, ואומרת למכונה, תקשיבי, פחות או יותר ככה זאת המערכת שאני רוצה שתהיה, ועכשיו את תמצאי את הפונקציות הכי טובות שמתארות את הדוגמאות שאני נותנת לך. אז עדיין יש פה איזושהי, אני בתור המתכננת של המערכת, עדיין יש פה איזושהי עבודה, אחרת לא היו אלפי אנשים שעושים את זה בכל מקום. אז אני צריכה לחשוב על הארכיטקטורה של הרשת, אני צריכה לחשוב איזה פונקציות לשים פה, ועוד כל מיני דברים, אבל זה מספיק לצרכנו. אז היה לנו Machine Learning על קצה מזלג ו-Neural Networks על רגל אחת, ואפשר לחזור לפרויקט. תזכורת, יש לנו שאלה מילולית במתמטיקה, והמטרה שלנו היא למצוא משוואה שאם אני פותרת את המשוואה, אז אני פותרת את השאלה המילולית במתמטיקה. אז איך אני בכלל מתחילה? אמרנו, אוקיי, נכון, למידת מכונה, למידה על ידי דוגמאות, אבל בכל זאת אני צריכה להכין משהו, אני לא יכולה פשוט כאילו להגיד למכונה שלי, לכי לאינטרנט, תקראי את האינטרנט ותחזרי אליי עם תשובות. זה לא עשיתי בזה כלום, ואנחנו עוד לא שם מבחינה טכנולוגית. אז מה אני כן יכולה לעשות? אני יכולה להכין קצת את הרקע. אז שני דברים שקופצים לי לראש כשאני רואה שאלה מילולית במתמטיקה. אז דבר ראשון, אני רוצה שהשאלה תהיה בשפה שאני מבינה. זאת אומרת, אם אני אכתוב לכם עכשיו את השאלה הזאת ביפנית, ורובנו לא מדברים יפנית, אז רובנו לא נפתור את השאלה, לא משנה מה. אז דבר ראשון, אני רוצה לתרגם את השאלה לשפה שהמכונה מבינה. דבר שני, זה מהניסיון שלי בפתרון שאלות מתמטיות, אני רוצה להתעלם מהמספרים, ואני מכסה אותם, מחליפה אותם בפרמטר, מבינה מה המבנה של השאלה, ואז אחר כך אני אחזיר את המספרים פנימה. אז איך אני עושה את זה? זה היה כאילו בגדול מה אני רוצה לעשות, איך אני אעשה את זה. בחבילות אופן סורס שורדתי מהאינטרנט ועשיתי copy-paste, כי copy-paste הוא חיינו של מתכנתים. אז השלב הראשון נקרא tokenization, זה אומר שאני לוקחת את השאלה, מפרידה אותה למילים שבשאלה, מורידה סימני פיסוק, כל מיני כאלה, ואמרנו, שמה את המספרים בצד, מחליפה אותם בטוקן של פרמטר, ואחר כך אני אשתמש במספרים. והשלב השני, אמרנו, אני רוצה לתרגם את השאלה לשפה שהמכונה מבינה. אז עוד חבילה שהורדתי מהאינטרנט, אלגוריתם שנקרא word to vec, מילה לווקטור. בגדול מה אני עושה? קוראת את כל השאלות שלי וממפה אותם לווקטורים במרחב, לווקטורים במרחב רב-ממדי. כשמה הרעיון? הקשר בין הווקטורים במרחב משמרים את הקשר הסמנטי והסינטקטי בין המילים. זאת אומרת, יכול להיות שנתתי ל-word to vec הזה מלא שאלות, והוא בין היתר קלט שהקשר בין לספור סוכריות בחנות, זה דאטה סט של שאלות של ילדים מכיתה ה', אז כאילו. אז לספור סוכריות בחנות זה כמו לספור סליידס בטוק, שקופיות בהרצאה. אז אוקיי, אז היא למדה את הקשר, שהקשר הזה הוא אותו קשר, איך זה עוזר לי בלמידת המכונה שלי, זה אומר שיכול להיות שנתתי למכונה שלי המון המון שאלות, שבין היתר היא ראתה איך נראית שאלה שבה סופרים סוכריות בחנות, והיא גם ראתה את התשובה, היא גם ראתה את המשוואה שצריך לפתור. אז עכשיו כשאני אתן לשאלה של לספור שקופיות בהרצאה,
גם אם היא אף פעם לא ראתה שאלה של לספור שקופיות בהרצאה, היא תדע כמונו כמו בן האדם להבין, רגע, אני יודעת איך לספור דברים, אני אקח את אותה לוגיקה שאני מכירה מפה, ואני אעביר לכאן, ועכשיו אני יודעת לפתור שאלה שלא ראיתי לפני. יודעת לפתור דוגמה שעוד לא ראיתי בעולם. אז אמרנו בגדול, שאלה מילולית במתמטיקה, מתרגמים אותה לשפה שהמכונה מבינה, ושמים את המספרים בצד, כדי שנשתמש בהם אחר כך. ועכשיו לבאזוורד דריבן דבלופמנט, זה טרנד בימינו, אז אני צריכה להתיישר עם הטרנד, אז TeMS הוא a sequence to permutation recurrent neural network with long short-term memory and attention, זה מלא מילים, עוד רגע נבין את כולן, אני מבטיחה. דבר ראשון, למה sequence to permutation? אז האינפוט שלי זה sequence, זה רצף של מילים, והאוטפוט שלי הוא פרמוטציה. למה פרמוטציה? אמרנו, אני מסתכלת על השאלה שראיתי, אני רואה את, את המספרים בשאלה, ואני מצפה שכל אחד מהמספרים יופיע איכשהו במשוואה שאני אצטרך לפתור בסוף. אז אני צריכה לקחת את המספרים שראיתי בשאלה, ולהבין באיזה סדר, באיזה קונפורמציה לשים אותם, כדי שבסוף יהפכו למשוואה. אז איך אני מגיעה מסיקוונס לפרמיוטיישן באמצעות כל המילים הארוכות האלה בשורה השנייה? אז אמרנו שלב ראשון, מעבירה את ה... זה האמבדינג, זה ה-word to vec שדיברתי עליו קודם, לוקחת את המילים ומעבירה אותם לשפה שהמכונה מבינה. שלב שני, recurrent neural network. אמרנו רשת נוירונים, אחד הדברים שאני צריכה לחשוב עליהם זה הארכיטקטורה של הרשת והפונקציות שאני שמה בתוכה. אז אני לא יודעת להגיד recurrent בעברית, משוחזרת, לא משנה. איזון חוזר, איזון חוזר, אוקיי. אז הסוג הארכיטקטורה הזאת של רשת נוירונים, שנקראת recurrent neural network, יש היום מלא שמות חדשים, כל יום הם מתים, אז היא בגדול, מה שהיא עושה, זה שהיא קוראת את המילים כל אחת בתורה, זה ה-short-term memory, והיא גם קוראת כל מילה בהקשר שבה היא קראה אותו. זה ה-long-term memory, וגם בנוסף, היא מסתכלת על כל חלק בשאלה, והיא מנסה להבין כמה החלק הזה חשוב לפתרון שאני צריכה לתת בסוף. זאת אומרת, אם בתחילת השאלה הזאת היה לי עוד משפט, I want to talk at the week's meetup tonight, אז זה כנראה לא כל כך חשוב למשוואה שאני אצטרך לתת בסוף, אז אני לא רוצה לתת למילים האלה הרבה משקל בתוצאה שאני ארצה לחשב. אז אני לא רוצה לתת הרבה attention. עכשיו, כל הדברים האלה נמצאים בתוך הקוביה הכחולה הזאת, שאני בכוונה בחרתי להשתמש פה בקוביות לגו גדולות, כי באמת כל הפרויקט הזה מושתת על חבילות open source ובלוגים שקראתי ויוטיוב צ'אנלס שהייתי מכורה אליהם לאיזה כמה ימים כל פעם. ובאמת, עוד רגע אני אראה לכם את ה-17 שורות קוד שהבטחתי, ותראו שזה באמת הכל מתחבר. אז עכשיו כשהגעתי לכאן, לשלב הזה בפייפליין, אני מניחה שהרשת שלי, שהפייפליין שלי כבר הבין מה המבנה של השאלה, מה המשוואה שצריך לפתור פחות או יותר, ועכשיו אני מוכנה להזין בחזרה את המספרים שראיתי בהתחלה, בתקווה שאני אקבל בסוף את הפרמוטציה הנכונה. אז אמרנו, יש לי שאלה בשפה טבעית שהיוזר הכניס לתוך האתר, שהופכת לתרגום לשפה שהמכונה מבינה, המכונה קוראת אותה, מבינה מה הנוסחה שצריך, מה הנוסחה שצריך לפתור, נכניס פנימה את המספרים ונקווה שנקבל את המשוואה הנכונה. וכמו שהבטחתי, זה נראה לי 17 שורות קוד, אני קצת משקרת עם הפריפרוססינג של הטקסט בהתחלה, אני לא הולכת לעבור איתכם על השורות האלה, זה ה-humble, איך דה? humble brag, זה ה-humble brag שלי. תראו את ה-17 שורות קוד שעשיתי להם copy-paste מהאינטרנט. והוכחה קטנה שאני לא באמת משקרת, יש פה את החבילה שבה אני משתמשת כדי לתרגם את השאלה לשפה שהמכונה מבינה. יש את הרשת נוירונים עם ההיזון חוזר, שבה אני משתמשת כדי לקרוא ממש את המילים בשאלה. יש את החלק שבו אני מכניסה את המספרים חזרה לתוך המשוואה שאני חושבת שכבר פענחתי, סוגרת את הכל ביחד, ועכשיו אני מוכנה לתת לרשת שלי מלא דוגמאות של תראי, ככה נראית שאלה מילולית במתמטיקה, ככה נראית משוואה שצריך לפתור,
ועכשיו שאני אתן לך שאלות חדשות, בואי נראה איזה פרדיקציה את נותנת לי. וזה גרף שלא אומר שום דבר, אבל משהו, הייתי רוצה שהוא יגיד, סתם, הוא באמת אומר. הוא פשוט אומר, זה כאילו כמה אני רחוקה מהמטרה שלי, וזה אומר שככל שהרשת רואה יותר ויותר דוגמאות, יותר ויותר פעמים, אז היא באמת לומדת את הלוגיקה, היא לומדת את הפונקציות, והיא לומדת את הלוגיקה, והיא נותנת תוצאות טובות. אז זה מביא אותי לסיכום של החלק הראשון של ההרצאה שלי, שזה סבבה. לדעתי, באמת, זו תקופה מדהימה להיות חלק מ... אני רוצה לומר מהחלק של הדאטה סיינס ו-AI וזה, כי זה התחום שאני מכירה, אבל אני בטוחה שכל אחד פה בקהל וכל אחד יכולים להגיד את זה על התחום שלכם, התחום שלכם והדברים שאתם מבינים בו, אבל כאילו, באמת, יש כל כך הרבה דברים מדהימים שאפשר לעשות, ואני החלתי לקחת את הרעיון הזה של רשת נוירונים שקוראת שאלה מילולית במתמטיקה ומחלטת את המשוואה שצריך לפתור, מי ידע שאפשר לעשות את זה? אז כן, אפשר לעשות את זה, ואפילו לא הייתי צריכה לכתוב בעצמי את הקומפוננטות, רק הייתי צריכה, לא רק, אבל אתם יודעים, הייתי צריכה ללכת לאינטרנט, להבין מה הכלים שיש היום, לחבר את הכל ביחד, ובאמת הדמיון הוא, רק הדמיון הוא הגבול שלנו, איך שתרצו לראות את זה. וזה מביא אותי לחלק השני בהרצאה, שזה כאילו אני רוצה לספר לכם מטה על הפרויקט הזה ואיך הגעתי אליו. אז כפי שהחולצה שכל כך התאמצתי להשוויץ בה מספרת, אני סיימתי תואר שני במתמטיקה, יצאתי לעולם בקטע של כאילו אוקיי, אני רוצה לראות מה עוד יש חוץ באקדמיה, ולא ממש ידעתי, וכאילו אוקיי, אז יצאתי לעולם, אמרתי, מעניין מה יש, ולא באמת ידעתי. אז זה התחיל מזה שהלכתי למיטאפים, עשיתי כל מיני קורסים באינטרנט, דיברתי עם מלא אנשים, הרמתי כל מיני טלפונים ומיילים והודעות בלינקדין של אנשים שלא ראיתי שנים, ואמרתי להם, תקשיבו, נראה לי אתם עושים איזה משהו בתעשייה שיכול להיות שקשור למשהו שאני עשיתי, אלא שאני יודעת, ו... מה אתם עושים שם? מה זה אומר להיות דאטה סיינטיסט? מה זאת אומרת, מה זה משין לרנינג הזה? ואז פתאום גיליתי שעשיתי משין לרנינג בתואר השני ולא ידעתי, אבל לא משנה. אז דיברתי עם אנשים והתחלתי להסתובב בעולם, והתחלתי כזה להבין שהעולם מהמם, שבאמת לא ידעתי את זה מהאקדמיה. אז יום אחד, אחד מהכוסות קפה ששתיתי עם אנשים, הגעתי לדבר עם החבר'ה מסימפליסיקו, שזאת החברה שעשיתי בשביל את הפרויקט הזה. החברה זה שני חבר'ה מפתחים עם חזון מדהים, שישבתי איתם באיזה סלון של מישהו, ומספרים לי על הרעיון שלהם. עכשיו, אני כאילו הייתי בטוחה שהם עושים לי טובה, שהם נפגשים איתי ומספרים לי על מה קורה היום בתחום האדג'יוטק וזה, ותוך כדי השיחה אני קולטת שהם מנסים לגייס אותי כמומחית משין לרנינג, שאני אעשה להם את הפרויקט הזה. ואני כאילו כל השיחה אומרת להם, לא, כן, זה, אפשר לעשות את זה ככה, וכאילו הם מספרים לי על הרעיון, ואני כאילו מנסה לעכל את כל הדברים ששמעתי במיטאפים שבוע לפני, וכן, אפשר לעשות ככה, וקראתי שאפשר ככה, ואני מכירה את הזה, הוא עושה ככה, והם כזה, לא, אבל רגע, אבל את, כאילו, מה את יכולה לעשות? אמרתי, אוקיי, אוקיי, רגע, תנו לי יום לחשוב על זה. אז אמרנו, אז השיחה הסתיימה בזה שאמרתי, טוב, תנו לי יום לחשוב על זה. אני סיימתי את הפגישה, הייתי באוטובוס בדרך לפגישה עם חבר אחר, ללכת לעוד מיטאפ, ובדרך, כאילו איך שיצאתי מהמשרד שלהם, המוח שלי התפוצץ ברעיונות של כאילו, רגע, נראה לי שאני יכולה לעשות את זה. כאילו, אוקיי, אני אעשה ככה ואני אעשה ככה ואני אעשה ככה וזה. ועד שאני מגיעה לפגישה עם החבר הזה, אני מספרת לו על הפגישה עם החבר מסימפליסיקו, ואני אומרת לו, תקשיב, יש לי רעיון. אני הולכת לקחת את הפרויקט הזה על עצמי, ואני עוד חודש הולכת לדבר עליו במיטאפ, וזה יהיה מוצר, ואתה תראה וזה יהיה מהמם, ולא, לא אמרתי את זה ככה, הייתי הרבה פחות חסרת, הרבה יותר חסרת ביטחון, זה היה כאילו, יש לי רעיון, אני הולכת עוד חודש לדבר על זה במיטאפ, וכמה זה נראה לך מופרך. ואז הוא אמר לי, וצריך גם חברים כאלה, אז הוא אמר לי, זה מופרך, ואני אוהב את זה, ותעשי את זה.
אז משם הכל היסטוריה, למעשה אפילו לא חזרתי אליהם כל כך, כל כך אהבתי על הרעיון של עצמי, שפשוט ישבתי יום וליל, איזה חודש וחצי, ועבדתי על הפרויקט הזה, ואז משהו כמו חודש וחצי אחר כך אמרתי להם כזה, טוב, אז תקשיבו, הנה הפרויקט, ואני הולכת לדבר עליו במיט, סבבה, אז ככה זה קרה. ולמעשה המסר שאני מנסה להעביר, ואני מקווה שאני מצליחה להעביר, זה... לא ההמבל, המבל מה? המבל ברג, תודה. להפך מההמבל ברג. אני ממש, הדבר האחרון שאני רוצה שתצאו מפה היום הזה, תגידו, יואו, דליה סיפרה איזה מגניבה היא וזה. לא, להפך. המסר שאני מנסה להעביר זה שכולנו יכולים וכולנו יכולות, ופרויקטי צד זה דבר מדהים, ואני רוצה לתת כמה נקודות קטנות שאני למדתי מהתהליך שלי, שאני חושבת שאני יכולה להעביר הלאה ויכולים לעזור לאנשים אחרים. אז דבר ראשון, שלום עולם. פרויקט, כל דבר, כמו כל דבר בחיים, גם פרויקט צד מתחיל בשלום עולם. השלום עולם הזה יכול להיות לכתוב שורת קוד, השלום עולם הזה יכול להוריד חבילה מהאינטרנט, ללכת למיטאפ, לדבר עם מישהו על נושא שרק שמעתי עליו, ובא לי פתאום לשמוע את עצמי אומרת את המילים האלה. מדברת אני ולא רק שומעת אחרים. לעשות את השלום עולם, תתחילו מספיק פרויקטים, בסוף אחד מהם גם יהפוך לפרויקט. כאילו אל תפחדו מלא לסיים, פשוט תתחילו. הדבר השני, להגיד כן להזדמנויות. אין לי ממש מה להוסיף. פשוט להגיד כן להזדמנויות ולפתוח את האנטנות שלנו וליצור בעצמנו את ההזדמנויות שנוכל אחר כך להגיד להם כן. הדבר השלישי, שמאוד מתקשר להרצאה הקודמת של דניה, פאבליש. אז כאילו כתבתי פה עם שלוש סימני קריאה ודרך מפחידה, כי זה באמת מפחיד, אבל כאילו בלב אני רוצה להגיד פה 8 סימני קריאה. כי כל מה שקרה עד כאן יכל לקרות בשביל עצמי, שזה נהדר, לעשות פרויקטים בשביל עצמי, בשביל הכיף שלי, אפליקציה לבית שלי, לי ולחתול, מגניב. אבל אם יש לי איזושהי מטרה של אני רוצה להתקדם מקצועית, אני רוצה לעשות שינוי מקצוע, אני רוצה סתם לראות מה יש בעולם, אז אני צריכה לעשות את זה החוצה, הלאה. אז פאבליש זה לא חייב להיות לעמוד מול קהל, בטח לא חודש אחרי שהתחלתם את הפרויקט, זה יכול להיות לפתוח בלוג, זה יכול סתם לשלוח מייל לחברים מהעבודה שידעו שיש עוד משהו שאתם עושות חוץ מהדיי ג'וב שלכם. כל דבר שמוציא את זה החוצה. וגם באיזשהו שלב צריך להגיד, אוקיי, זה מוכן. לא הכל חייב להיות מושלם. הגיטאב שלי לא חייב להיות נטול בגים. הפרויקט שלי לא חייב להיות... פרפקט עד הסוף, מוצר שקיבל 5 כוכבים באפסטור. לא כל הריבועים חייבים להיות באותו גודל. באיזשהו שלב להגיד, סבבה, עשיתי את הפרויקט, אני מוכנה להמשיך איתו הלאה, שזה כאילו הפאבליש או whatever, ולצאת לשלב הבא. וזה מביא אותי למסר האחרון שלי, שזה תחלמו בגדול. תחלמו בגדול על הקריירה שלכם, על העבודה שאתם עובדות בה היום, על החיים האישיים שלכם, על הפרויקטים האישיים שלכם. אני כאילו, אוקיי, נגיד אני רוצה להגיע לכאן, אוקיי? אף אחת לא הגיעה לכאן מזה שהיא חלמה פה. אז סבבה, אני חייבת לחלום לפחות איפשהו כאן, נכון? אבל אני נגיד באופן אישי, אם אני רוצה להגיע לכאן ואז גם אני חולמת לפה, אז כאילו מה, אני צריכה לעמוד בכל היעדים שלי? אני צריכה להצליח והכל? אין לי מקום לעשות טעות, להיכשל, לנוח, לא לעשות יומיים? כאילו זה נורא מלחיץ. אני לא רוצה לכוון לפה אם לפה אני רוצה להגיע. אז אני מכוונת לכאן. אז כאילו היה לי איזשהו חלום של עוד חודש, אני הולכת לדבר במיטאפ שעה על מוצר שקיים בשוק. חלום הזה היה, אבל וואלה. אחרי חודשיים דיברתי במיטאפ 10 דקות על POC של מוצר שהיום נמצא בפיתוח למוצר שהולך להיות בשוק, וכל זה עזר לי להתקדם מקצועית, וההרצאה שלי מאוד עזרה לי גם למצוא עבודה, ולא הכנתי פאנצ'ליין, אז אין לי פאנצ'ליין, פשוט כאילו, תחלמו בגדול, תתחילו פרויקטים, פרויקטים זה כיף, זה גם כאילו, אני מרגישה שבזה שאני שואפת לכאן,
אז זה נותן לי הרבה יותר זמן ליהנות מהתהליך, כי אני כאילו שואפת לפה, אבל לא באמת לפה אני מכוונת, כאילו אני יודעת שלא לכאן אני אגיע. אז אני לא צריכה להתעסק במטרות שלי בכלל, אני כאילו עבדתי לפרויקט הזה חודש וחצי, יום ולילה, סופר נהניתי, זה אחד הדברים שעזרו לי להבין שאני הולכת לתחום שמעניין אותי. אני לא רק באה עם הפרויקט הזה לחברות ואומרת, היי, תראו, הצלחתי, זה כמובן חלק גדול מזה, לפני הפרויקט הזה אף אחד לא חזר אליי, ואחרי זה פתאום היו לי מלא רעיונות. זה גם POC לעצמי, של כאילו, רגע, זה תחום חדש, מי אמר שזה בכלל מעניין אותי? למה שאני אחפש עבודה בתחום שאני לא מכירה? ווואלה, התחלתי לעבוד, וזה היה לי סופר מעניין, וזה היה מגניב. אז זהו, אז אין לי פאנצ'ליין. תחלמו בגדול, תעשו פרויקטים, זה מהמם, וזה כיף, וזה כיף. תודה.